אני רושם. אני עובד על דפים של ספרים משמשים. יש משהו יומני בעבודה, למרות שזה לא נראה כמו דפי יומן. אני מתכוון שאנשים יראו אותם. והסוג של הפעולה שחוזרת לעצמה, שזה מאוד מאוד מאפיין את העבודה שלי. שבדרך כלל זה סוג של פעולה שיוצאת מאיזשהו מצוקה, מועקה, וזה משקיט את זה. השפה שלי כאילו באה מקומקס, וקומקס באה לספר סיפור, ויש לה התחלה והתפתחות ויש סוף. הקומקסים שלי והסדרות שלי, זה בדיוק עושה את ההפך. אני הרבה יותר עוסק בנונסנס, ופה אני מתחבר עם מצד אחד דאדה והתת מודע של סורליזם. לגמרי. הם לגמרי אוטוביוגרפיים, ולקח לי זמן להבין את זה. והיום כשאני מדבר על העבודה שלי, אני מדבר עליה בצורה אוטוביוגרפית לגמרי, ופחות במונחים אמנותיים. אני מדבר על החיים שלי. אני מדבר על החיים שלי, אני מדבר על החיים של ההורים שלי, אני מדבר על אנשים בתוך המשפחה שלי שאני לא הכרתי אותה. אני מדבר על העבודה שלי ובתוך עבודה שלי בצורה שבה אני גדלתי. מצד אחד היסטריה, ומצד שני איפוק קטטוני, בשקט קטטוני. וזה בעצם הקצוות שבתוכם אני עובד.